מה הפתרון שלכם לגבי תקצוב המוסדות החרדים והכנסת לימודי ליבה? התשובה צריכה להיות ללא ספק מה שמקובל בעולם המערבי, מי שיום למד ליבה מלאה לא מקבל אגורה. לא תרגילים של כעומק הליבה, עומק התקצוב, זה צריך להיות בדיוק הדבר הזה. אם אתה מלמד ליבה, תקבל כסף, לא מלמד, תסתדר בעצמך. ניתן לחייב את המוסדות החרדים ללמד ליבה? אני חוזר, לא ניתן לחייב. לחייב זה בדיוק מה שהם רוצים. ניתן לומר להם, אם תלמדו ליבה, תקבלו כסף, לא תקבלו, תסתדרו בעצמכם. איזה תוספות אתם מציעים לגבי גיוס החרדים לצה"ל? איזה פתרון אתם מציעים בעניין הזה? אגב, אני מוטרד מאוד, משום ששני המסלולים שנידונים, גם מסלול יעלון וגם יש עתיד, הם מסלולים שלא מבטיחים שוויון בנטל. הפתרון שצריך להיות בשוויון לשוויון בנטל צריך להיות מכסה נדיבה. בחידוש מדברים על 1,500 אברכים לשנה, שזה המון. יחד עם זאת, כל מי שלא במכסה ולא משרת, צריכות להיות עליו סנקציות כלכליות קשות. למשל, התשלום קצבאות ילדים? לא. התשלום קצבאות ילדים זה בעייתי מאוד. אבל כל ההטבות שנובעות מהעובדה שהוא אברך, קצבת האברך, קצבת הבטחת הכנסה לאברכים, קצבת הנחה בארנונה, הנחה בביטוח לאומי, צריך להיות מצב שאם הוא שיהיה לו קשה מאוד להמשיך להשתמט, כי המדינה תפסיק לממן את ההשתמטות שלו. כי היום המדינה מממן את ההשתמטות. והחרדים נראה לך יכולים להסכים עם מתווה כזה? אנחנו רואים שהם מתנגדים למכסות. הם אומרים בוא נדבר על יעדים ולא נדבר על מכסות. אני חושב שלכן ברור לגמרי שהבוחר אמר את דברו כשהוא הפך את במידה רבה את נתניהו ולפיד לתאומים סיאמיים שלא ניתן להפריד ביניהם. הוא אמר את דברו, הוא רוצה ממשלה אזרחית שתבצע מהפכה אזרחית. הגיע הזמן שנתניהו יבין שמפלגות לא ציוניות, שפועלות נגד טובת הכלכלה הישראלית, הן לא שותפות טבעיות, הן שותפות מאוד לא טבעיות.